Right over here, over here. You can do it. That's much better. Let's do it. Everybody in the house. Mashe Baba, Mashe Baba. Mashe Baba, Mashe Basa Baba. Mashe Baba, Mashe Baba. Mashe Baba, Mashe Basa Baba. אנחנו קילומטרים לא שאלנו למה? 36 חודשים נתנו להם שמה? בסדר זה עבר ואני לא עושה למה? אני רוצה לספר בכל העיר הזו למה? אני חלמתי חלום, אני מחפש את הפשר אני המלצר, אף אחד לא משאיר לי פשר קופש עושה בריכה, אין במה ערום על הבמה וכולם תוקעים בי את העיניים שרוצים אומרים לי זה מגיע לכסף, פתאום הבוס לא לא, אף אחד לא ייתן לך מסגרת איתו עד שהכסף לא ביד, שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא קפה שחור, סיגרו, דאבלו, סקס פור פרי מי אני, מה אני, מה, מה אני רוצה להיות נשק את היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמודד אני רציתי צמחוני בסוף טורף בשר הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קורס מסדר לי את הקופסה מוצא עוד תירוץ ונשען על הקופסה מכוון שעון לתשע גם בתשע מאחר שוב לפגישה ומאשים את הפקקים חולה על כדורגל אבל לא רואה משחק בעלי חורים בשיניים ואני דוחף ממתק רוצה להיות שמח אבל יוצא עצוב הראש שלי קרח וזה נושא כאוב רציתי ללמוד חמש שפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות מבילויים תענוגות בחורות לא חסר בעצם חסרה לי אחת והם לא אני לא צבוע יש לי כושר הסתגלות אני לא משוגע אבל לא תזיק לי הסתגלות מה שבא בא מה שבא בא מה שבא בא, מה שבא סבבה מה שבא בא, מה שבא בא מה שבא בא, מה שבא סבבה תוך עשור חמישי לך יענה על כל השאלות עוד עונה באולי טוב לך אולי, רע לך אולי פצות אולי, עייף אולי, רעב אולי די אנשים בגיל שלי עושים הון אני עושה ביד וממשיך לרטון חבר'ה בגילים מנהלים את העולם אני יושב בגרבץ שונא את כולם אין לי כוח לקום, אין לי כוח לישון אין לי כוח טלוויזיה לדיסקים לרדיו לייטור קטור תמיד נסות לקלוט מה עליי עובר לא בא לי לשתוק, לא בא לי לדבר אנשים בגילים מצאו, אין לי כוח לרפס אנשים בגילים די ואני אין לי אינטרס אנשים בגילים מתחילים להתרבק אני עוד קטור, מתחיל להיפרק מה שבא בא, מה שבא בא שירו איתנו מה שבא בא, מה שבא סבא בא מה שבא בא, מה שבא בא מה שבא בא, מה שבא סבבה מה שבא בא, מה שבא בא מה שבא בא, מה שבא סבבה Loving it.